תקשיב, מה שאתה שואף שיהיה לא ישנה את המציאות. אתה יכול להחיש את המציאות, אתה יכול לצעוק כנגדה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, המציאות לא תשתנה. אני לא מבקש שום דבר, אני לא בא אליך לקחת את הילדים בבני ברק להחזיר אותם בשאלה, אתה אל תבוא אליי להחזיר את הילדים שלי בתשובה. סליחה, למה אתה לא מכסה את כל המודעות של תועבה שיש בעמודים ובלוחות, שקוראים לילדים לבוא להצגות או לסרטים של זימה? למה? למה הילד שלי שיעבור ברחוב יראה את זה עלול להימשך וללכת לסרט לא ברשותי ולראות דברים שאני לא חפץ בהם ולהתקלקל? למה אתה לא מדביק מודעות לבנות על כל דבר כזה? למה אתה לא מדביק מודעות לבנות על כל מסיבה שמתפרסמת של אסיד, שיודעים מה יהיה מתחילתה עד סופה? ושם הילדים נקראים להרפתקה של ימים עם בנות קטנים, בתוצאות ידועות, ואם תרצה הרי לך סרט של התגוללותם של ילדי ישראל במסיבות סמים שאי אפשר אפילו לגמול אותם. זה לא הרצאה של אמנון יצחק שיבוא אחד אחר, יבוא יגיד לו, בוא תראה, פה הוא הטעה אותך, פה הוא עבד עליך, הוציא אותו מזה. דרך אגב, אנחנו גם לא מסכימים לזה. נכון, אני שואל אבל את האיש צדק הלז, מדוע אני צייד הנפשות, כשאני מזמינים אותי לאירוע ומפרסמים הודעה, מי שרוצה יכול לבוא, עדיין המדינה דמוקרטית קצת. או, בדיוק. רגע, רגע, אבל רגע, אבי, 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 רגע. עכשיו, כשאני בא ורוצה להגיד, אם יוסי שריד יבוא וידבר נגדי ויפרסמו מודעות, גם הוא יוזמן, אין בעיה, אף אחד לא ילך לחסות את המודעות. אבל אם אני כל כך פוגע בילדי ישראל בזה שאני אמרתי כמה מילים, רגע, סליחה. אני לא רוצה להגיד לך על מה עסק התוכנית שלנו. אבל סליחה, סליחה, אבי. אני שואל אותך, אם יבוא אחד גורו, גורו, בא ואמר, מציג את התורה שלו, בא במזרח הרחוק, יושב לו על כיסא, על הרצפה. רגע. אותו דבר בעיניי. אותו דבר. אותו דבר. אף אחד בארץ לא יצא נגד גורו, מדיטציה פה, פותחת אולפנים והכל. לא הייתי פעיל. רגע, רגע, שנייה. זאת אומרת, לך יש בעיה. מה הבעיה? אתה חולה פרנויה מיהדות. לא נכון. לא? לא. אז מה מפריע לך? אם זה פרנויה, לא הייתם עונים ב-17 מנדטים, הייתם נשארים משיכה. רגע, אז מה מפריע לך, אני שואל? מפריע שאתם מנסים בכוח. מאיפה כוח? מאיפה הכוח? מישהו דחף מישהו לפה בכוח? כספי המיסים שלי, אתם מזרימים, הרי רושמים כל ילד את הלכות ב-10 ישיבות. סליחה, מכספי המיסים שלי, אתם רואים ספורט נגד רצוני, הולכים לתיאטרון נגד רצוני, עושים הרבה דברים נגד... זה כבר לא מכספי מיסים לידיעתך. מיסים, מאמי. לא, לא, לא. בטח. אתה רוצה שאני אראה לך כמה תקציבים מקבלים כל התיאטרונים וכל הספורט וכל הכדורגל? כמו ישיבה וחצי. רק ממני. כמו ישיבה וחצי. לא. אתה רוצה שאני אראה לך? בכבוד. בוא נראה לו. פשיטת רגל, הפתיחה. תראה נתונים לפי המאזן של התקציב. הרוחים על ידך. לא. מאזן 98 חתום על ידי משרד האוצר. שוף, בעיונק, ותגיד. ראיתי את השדיר הזה של אגודת ישראל. לא אגודת ישראל. מדינת ישראל. לא, לא, זה היה הופיע בתשדיר בחירות. אבל מדינת ישראל פרסמה את הנתונים. בוא נראה. כי לקחו רק את זה, אבל לא את כל ה2 מיליארד דולר שהולכים לישיבות. בדיוק הפוך אין דבר כזה. 2 מיליארד דולר כיסו את חובות הקיבוצים, מאמי. מעיקרי התקציב לשנת 1998. מהסדר הקיבוצים עולה שהממשלה והבנקים העמידו להסדר הראשון מקורות בסך של כ-15.7 מיליארד שקלים חדשים. מהם 5.6 מיליארד שקלים למחיקת חובות והיתרה לפריסה. הממשלה נשאה ב-40% מנטל מחיקת החובות. לא, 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 אדוני, 2 מיליארד דולר הולכים לגנוב לנו את הילדים. כן, לא בסדר. לא, לא הבנת. תראי, אנחנו עכשיו מדברים איתו... רק שנייה, תקשיבי, אנחנו... אם לא מוצחים בעיניו... לא, חלילה, חלילה, חלילה. חלילה. אתם לא שמעתם מה הוא אמר בהתחלה. הוא לא רצה לשבת שורה ראשונה, כי הוא פחד שאנחנו מתעדים את זה, ואחר כך שנעלה לשלטון, אנחנו עלולים להוציא אותו להורג. לא, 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 לא
אמר, אתם לוקחים אחר כך, תחפשו אותי. איפה הוא הגיע? בסדר, גם לי יש חוש הומור, לא רק לך, טוב? איי, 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 אסתריך, אני אומר לך, אתה אסתר. לא, הוא אמר את זה בצחוק. בצחוק, גם אני צילמתי אותו בצחוק. אתם לא מבינים צחוק. אתה מצולם. איפה דבי? נו, בבקשה, תקבו את האור. מתוך תקציב המדינה לשנת 1997 מתקבלים הנתונים הבאים. התמיכה בכלל הישיבות שבהם לומדים 190 אלף תלמידים הוא בסך 800 מיליון שקלים חדשים. ולעומת זאת, התמיכה במוסדות ההשכלה הגבוהה הוא בסך 4.5 מיליארד שקלים חדשים, שבהם לומדים רק כ-135 אלף תלמידים. התמיכה במוסדות ובעמותות החילוניות מגיעה עד כדי מיליארד שקלים חדשים. ולעומת זאת, התמיכה בעמותות חרדיות מגיעה בסך הכל לכ-20 מיליון שקלים חדשים, שמהווים כ-2% בלבד מכלל התקציב. שריד, מאיר מרגלית לא מייצג את מרץ. מאיר מרגלית הוא מספר 3 במרץ, והוא אמר כך, חבר המועצה מרגלית קבע באופן תמוע כי לימודי אזרחות ודמוקרטיה בבתי ספר הם כפייה חילונית. ככה אומר מספר 3 במרץ. למה? חבר המועצה מאיר מרגלית הגיע למסקנה כי לימודי אזרחות ודמוקרטיה בבתי ספר הם כפייה חילונית. מדוע? משום שהייתה הצעה של חברת המועצה רוני אלוני מירושלים עכשיו להפסיק להעביר הקצוות עירייה למוסדות חינוך שאינם מטמיעים ערכי דמוקרטיה לאור זילות מערכת המשפט, הטלת הדופי בשלטון החוק ואיום בהחלפת המשטר הדמוקרטי במשטר הלכה, יש לעירייה אחריות מוסרית וציבורית לשרש את התופעות האלה, טענה אלוני ודרשה גם להקים ועדה שתבדוק את תוכני הלימוד של מוסדות החינוך בעיר. אלא שההצעה לא הצליחה לקבל את אישור חברי המועצה בישיבה שהתקיימה לפני שבועיים, ואחד המתנגדים היה לו אחר מאשר מספר 3 ברשימת מרץ. בכך הסביר עצמו מרגלית במכתב לאלוני, איני יכול לתת יד להצעה שיש בה יסוד של כפייה והתערבות בעניינים עקרוניים של אחרים. אתם שומעים? מה פתאום להתערב בעניינים עקרוניים של אחרים? זה אנטי דמוקרטי. יתרה מזאת, הוא אומר, דמייני לעצמך מצב בו המדינה נשלטת על ידי החרדים, כמו שמפחד אבי, ואלה היו מציעים לא לתמוך בבתי ספר שלא מלמדים גמרא. מה היה קורה פה? מלחמת עולם. מה זה, הדתיים כופים עלינו ללמוד גמרא? אז איך אתם כופים על אחרים ללמוד דמוקרטיה ואזרחות כפי שאתם רוצים? יש דברים עקרוניים בכל ציבור וצריך לכבד. זה דמוקרטיה שבתוכה מקפלת את כל האנשים, כל העמים, כל הסוגים, כל המינים. אז איך אתם עושים דמוקרטיה אנטי דמוקרטית? שגם דמוקרטיה צריכה להגן על עצמה. או, דמוקרטיה צריכה להגן על עצמה. זה צריך חוקה. נכון, וזה לא תשיג. למה לא? אתה תראה, בגלל שהדמוקרטיה נתנה בינתיים 77 חברי כנסת לברק, ובלעדי החרדים אין לו ממשלה. יפה מאוד, אז בבחירות הבאות כל מי שחשב שהוא לא בסדר, שהוא מצביע רק, הוא הצביע למרץ. נכון. הוא מצביע לשינוי. בדיוק. רק לשס יהיה כבר 34 והיא תהיה המפלגה המובילה. זאת הבעיה. צודק, אה?